never promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders, now we ain't out here moving rocks, we out here moving... פתחתי את הבוקר בזה שאני גאה בעצמי, כי הלכתי היום לאימון, כמעט שבועיים לא התאמנתי, וכמו שאתם יודעים, אני בתקופה האחרונה, בחודשים האחרונים, אז נכנסתי לשגרת אימונים. אתם יודעים, כל שבוע כמה פעמים, כי כן צריך, אתם יודעים, לתת לגוף לנוח, ובשבוע וחצי האחרון, אז פשוט לא היה לי כוח ללכת להתאמן, הקשבתי לגוף שלי. וגם זה ישמע תירוץ, היו לי מלא דברים לעשות, כל מיני תוכניות שבאמת לקחו ממני המון זמן, אז כאילו תרצתי את זה בזה שאין לי זמן להתאמן, לא רוצה להעמיס על עצמי, שזה גם סבבה, כן? אבל מפה לשם בהמשך שמתי לב שאני מתרצת לעצמי, ושזה כבר לא להקשיב לגוף, זה פשוט עצלנות. זה היה כמעט שבועיים שלא התאמנתי, וזה הרגיש כמו חודש. מרוב שהתרגלתי לשגרת אימונים הזאת, אז היה לי ממש מוזר היום לחזור להתאמן. וגם הרגשתי שיש לי הרבה יותר אנרגיות להתאמן. הגוף שלי היה צריך את זה, כי מכירים את זה שאתם לא מזיזים את הגוף מלא זמן, ואז אתם מרגישים שהגוף שלכם תפוס כזה ועייף, ואתם חייבים להזיז אותו. ככה הרגשתי, אז היום בבוקר אמרתי, מיכל, את הולכת לעשות אימוני. וגם חשבתי על זה שתכלס, אני לא חייבת לעשות אימונים ארוכים. אני יכולה להתאמן גג חצי שעה 40 דקות, לסיים את זה מהר, ולחזור לעיסוקים שלי. נגיד אם אני נמצאת ביום ממש עמוס, שיש לי מלא דברים לעשות. אז כן, זה הטיפ שלי אליכם. תזיזו את הגוף. וואי, סטורי טיים. כשהייתי איפה שההליכונים, אז ראיתי פתאום שעל אחד ההליכונים, אז יש אייפון ושלט לאוטו. וזה פשוט ישב שם לבד, והייתי שם כזה 10 דקות בערך. אמרתי, טוב, כנראה שמישהו שכח את הדברים שלו. עכשיו, מי שאיבד את זה נפל על הבחורה הנכונה. באותו רגע חשבתי, אומייגאד, אם מישהו אחר יראה את זה, זה או שהוא יגנוב לו את הפלאפון ואת השלט לאוטו, או שהוא יעשה את מה שאני עשיתי, שפשוט הבאתי את זה להנהלה של החדר כושר. אמרתי להם, כאילו, אם מישהו שואל אתכם על הדברים שלו, אז זה הוא. ואז משהו כמו איזה 5 דקות אחרי זה, הבחור כזה חזר מהר להליכון, הוא היה נראה לחוץ, ואז אני ישר קולטת. אז אני אומרת לו, שמתי את זה אצל ההנהלה. אז הוא אמר לי, יא, תודה. אני באמת מאמינה שבסוף מה שאתה עושה יגיע אליך בחזרה. אם אתה עושה רע, אתה תקבל רע בחזרה. אם אתה תעשה טוב, תקבל טוב בחזרה. אז סיימתי להתקלח ולחפוף, וכמו שאתם רואים, כבר התלבשתי. כי אני הולכת עוד מעט לחגוג יום הולדת לבין החברות הכי טובות שלי, שהיא חלק מהחבו שלנו. והיא גם ממש לאחרונה הוציאה את הקליפ שלה, רמי! וואו! לא חשבנו שהמהלך השיווקי שעשינו בוולוג של ההטרלה הגדולה, שאני אשים לכם קישור אם לא ראיתם, שזה יצליח. ואנחנו מה זה מודות לכולכם, לכל מי שתמך, פרגן, רשם תגובה, לייק, לא משנה מה. ואנחנו שמחות גם שנהניתם מזה, הרבה מכם אמרתם לנו שזאת הייתה פעילות ממש כיפית, ושעשינו את הקידום שיר שלה בצורה מאוד מקורית, אורטל, היא הגאון, וגם מן הסתם מי שהמציאה את הטריק השיווקי הזה בחול, של השיר שלה זה פוטה, גם רצינו לשווק את השיר שלה בצורה שתהיה כיפית ושלא תפגע באף אחד, כי באמת היו לנו רק כוונות טובות, ואנחנו שמחות שהצלחנו להעביר את זה בצורה הכי טובה ושמלא מכם זרמתם איתנו. ואם עדיין לא הלכתם להקשיב לשיר של רמי 2 סוכר, אז אני אשים לכם קישור. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו 2 סוכר.
עכשיו אני מתאפרת לכבוד היום בערב, ווואלה חשבתי שזאת אחלה הזדמנות שאני אנסה כמה מוצרים חדשים של איפור, שחלק מהם קניתי, חלק מהם שלחו לי לסקירה, ויאללה. אז אחת המאפרות המוצלחות, אסתי סוקולבסקי, שלחה לי איפור שלה. אני בחרתי את המוצרים, יש כאן כל מיני ממתקים. אני אתחיל עם העיניים, זאת הפלטה הצלליות שלה, קוראים לפלטה הזאת Eyeshadow Sunshine Palette. אני אלך על הצללית הברודה שכאן. בוא נתקרב. Oh girl, hiush. בכוונה אני משאירה את המסכת עיניים, כדי שאם זה יתפורר, אז זה יתפורר על זה. אבל אני רואה שזה בקושי מתפורר. זה נוצץ, girl. אני לא מאפרת מקצועית כמו אסתי, אז אל תצפו שזה ייראה גורג'ס. וואי, זה גם סופר פיגמנטי. אוקיי, גרל. אני אלך על הצללית הלבנה שכאן. אני אטשטש את מה שקורה בשקע העין. אני אלך על הצללית הפיצ'ית הזאת כאן. פה, בחלק הזה של האף-אף וטיפה למעלה. מוש מוש. I like it. ממש ברבי, סתם. ובזווית הפנימית של העין אני אשים קצת את הצללית שמפניה הזאת. פה זה מאיר כזה את האזור. אני סוף סוף הולכת לנסות את המאסקרה הזאת של אסנס. ראיתי שמלא אנשים אוהבים אותה. לה קוראים לש פרינסס. אני רואה את המברשת שלה. אופה, אני אוהבת מברשות דקות. אני פחות אוהבת פורמולות יבשות, אבל ננסה. וואי, אני מה זה קרובה אליכם. זה פחות מאבא אותן, זה יותר מפריד ומעריך. יחסית טבעי. I very like. בינתיים יש לנו הצלחות. זה הזמן להוריד את החברים הקטנים שלנו. ונעבור עכשיו למייקאפ. לפני כן אני אמרח פריימר, זה של מון פלטין. הוא סיליקוני כזה, אני סבבה איתו. המייקאפ האהוב עליי של קליניק, שאני משתמשת בו מלא. אם אתם נהנים בינתיים, אתם מוזמנים להירשם. ולהפעיל את הפעמון, ככה תקבלו את רע כל פעם כשעולה ולוג חדש. וואלה יפרגן באיזה לייק. אני משתמשת במברשות של אשלי וקסמן בקשי, הן בשימוש יומיומי אצלי. יאללה. יאללה, לך הביתה מוטי. ונעבור לפודרה בין האהובות עליי, של קיקו מילאנו. טיפה אני אפדר. Thank you next! בוא נעבור עכשיו לסומק של אסתי. איזה לוק איפור נדיר. אימאלה ואבאלה. קוראים לצבע הזה צ'יקי רוז. בוא נראה. אופלך. שמתי יותר מדי. אני אוהבת להניח בתקופה האחרונה סומק. באזור שכאן זה כאילו יותר מרים לי את הפנים. תקשיבו, זה פיגמנטי ברמות על. וואי, זה נראה כאילו נשרפתי בשמש. נעבור לברונזר שקוראים לו סול דזרט. לקחתי את הגוון שהוא יותר בהיר. טיש טיש טיש, כאן אני אשים איפה שהמצח גם ולמטה בצוואר. אני אשים לכם בתיבת מידע למטה את הקישור לאתר שלה, נטו פרגון. יש לה בדיוק עכשיו הנחה של 17% על כל האתר שלה, וזה לכבוד החג. אני אשתמש בצללית הזאת שכאן בתור היילייטר. אני אשים עושה גלו לפנים. אומייגאד, וואו, יואו. ועל גשר האף, איפה שהשפתיים. אני אעבור לגבות, אני רוצה לנסות את הטאטו בראו, שזה של מייבילין. זה עיפרון לגבות. יש לזה שני צדדים, הצד הזה, שזה העיפרון עצמו. זה בצבע חום כהה כזה. הצד השני, זה המסרק לגבות. אני קודם אסרק את הגבות, ואז אני אצבע. וואי, קצת קשה לצבוע עם העיפרון הזה. אם הוא היה יותר דק, היה לי יותר קל להיכנס לחום. חורים הקטנים. וואו, צבע עדין. שזה טוב שזה לא חזק, כי זה כן צריך להיראות טבעי. המסרק בסדר, לא אהבתי מהכיסא. קצת קשה למרוח אותו. עכשיו אני אסרק את זה, שזה גם טיפה יטשטש את מה שצבעתי, שזה טוב. אני רוצה גם שהגבות שלי יישארו במקום. יש לי כאן ג'ל גבות שקוף של שי-אין. יש להם חברת איפור שקוראים לה שי-גלם. תגידו לי אם הייתם רוצים שאני אעשה לכם ולוג שאני מנסה את האיפור של שי-אין. אז זה ראיתי המלצות טובות, אז זה מעניין אותי. ככה האריזה, וואלה, אהבתי.
אהבתי. המברשת אני לא אוהבת, אני רואה שזה סיליקון כזה, שאני פחות מתחברת. היא כן דקה, שזה טוב. החומר סופר כזה נוזלי, מזכיר דבק. יצא לי יותר מדי חומר. המסרק, האמת, אני מופתעת. הוא ממש נעים כזה. נחכה שזה יתייבש, האמת שאהבתי. נעבור לתוכם שפתיים של אסתי, קוראים לו Living Dream חום ניודי כזה. ראיתי מהפרות שממליצות להשתמש בתוכם שהוא כזה ברונזי, כי זה כאילו נותן כזה אשליה של הצללה, כזה תלת ממד, טיפה מגדיל את השפתיים. בגלל שיש לי שפתיים קטנות, אני אוהבת טיפה להגדיל אותן עם תוכם. קל למרוח את זה. אני אעבור לליקוויד ליפסטיק שלה, שקוראים לו פיצ'ז. אתם מוצאים מלא חומר. אני אמלא את הבפנים. זה סופר פיצ'י. עברו כמה דקות, כמו שאתם רואים, זה לגמרי התייבש, וזה אמור להיות עמיד, אז בוא נבדוק. אני רוצה לעשות עליך את מבחן הנשיקה. אוקיי, בסדר. אין לך, לא, אין סימן. כמו שאתה אוהב, שלא נשאר. אין, לא נשאר, לצערך או לשמחתך. טוב, אז זה הלוק. טן טדן. בעיקרון השיער שלי כבר התייבש לבד, אבל אני אייבש אותו עוד קצת. אני אעשה פן עם המברשת פן. מוש מוש. ובא לי לנסות בושם חדש שניקיטה הביא לי ממש מזמן, קוראים לו אולטרה ויולט. אין לי מושג, תגידו לי אם אתם מכירים. האמת מתאים לי בושם חדש כי סיימתי כמה לאחרונה. זה חמוד. אני לא יודעת לתאר ריחות. אני לא אפה על הריח. יש איזה ריח כאילו עכשיו יצאתי ממקלחת. הריח הזה מזכיר לי סבתות חמודות כאלה שיושבות בבית קפה. הריח הזה מזכיר לי פריחה. קיצר, הבנתם. בואו נעשה שימי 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 יו. סוואללה. זה מה שאני לובשת, ה-OOTD להיום. אני מוכנה? אז בואו נצא לדרך. כמו תמיד, הקדמתי. זה יפה, ערכו לנו. השעה עכשיו עוד מעט 9. אומייגאד, איזה יפים! יצאת יום הולדת! יואו! מה קורה? מה נשמע? יואו, איזה יפה! איזה יפה! תודה! והשם שלי זה הלוק שלי. אשיר לכם, לא, אני אכפת לכם. תשירי ותרקדי. איזה לוק של השמחות והזר. מאיפה כל דבר? זר, אמא שלי עשתה לי. די, יפה! הג'קט הגיע לי היום, במקרה, הזמנתי אתכם 3 ימים, והוא הגיע היום מהסוס. וואי, מה הסיכוי? עזוי. תתחדשי. בחיים הקורה שתוך 3 ימים משהו הגיע, החולצה והמכנס מזרה. יאה, והנעליים של נאי. נכון, דנק. חברים, בזה הרגע, השיר של רמי הגיע ל-100,000! איזה מתנת יום הולדת מושלמת. ממש, איזה מתנה! ותראו, כולם הגיעו! היי, עדן. איפה הרמות? קדימה. הבת של עירית, עדן, היי עדן, אם את רואה את זה, אז היא צופה קבועה של הוולוגים. אני כאן עם אמא שלך, אנחנו מרחלות עלייך, אמרנו רק דברים טובים, אל תדאגי. היא הולכת לעשות פיפי במכבסיים. יואו. לחתוך קאט קאט. הזמנתי פיצה פטריות. אנחנו מתחילים לאכול. איך את תמיד מסלמת עם איזה בקטעים הכי לא מחמיאים. ואני אוכל את הכל. אני לא התכוונתי לזה. אין, אין, מיכל אמיתית, היא מצלמת את המציאות. ותאבון לכולם. צ'ירס. מה עם היוטיוב? תעלה סרטון. מה פרשת? הנה, העליתי. מה, יוני פרש מיוטיוב? מה? פרשת? אלם, אלם, אלם. חיים. איזה מגניב שהביאו את החותך פיצה הזה, ככה שאני אבחר איך אני רוצה לחתוך את זה. האמת אני מעדיפה מספריים, זה יותר קל. וואי, נכון, יש את המספריים הגדולות האלה? כן, איזה גאוני זה לחתוך עם מספריים, פיצה. יואו, זה רוצח. מוקבן! יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לרמי. היום, יום הולדת היום. תמשיכו בשמחה. מזל טוב רמי. מזל טוב רמי.
תודה. מה יש לנו כאן? מה זה? ברד פודינג? הוא רשום על זה, מזל טוב. יש אקסטרה קוף, אין לי קוף. זה נראה לי עוגת תפוחים. אבל לא היה רשום ברשימה. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו בת כמה רמי נראית. מה אתם אומרים? 17. איזה מגזים! 17. לגמרי 17. סיימנו את היום הולדת! וואי, איזה טעים היה, כמה. כן, היה לך כיף. אני מאחלת לך מלא מלא מזל טוב, שתגשימי את כל החלומות שלך, שתהיי מאושרת. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. תודה רבה. ויאללה, שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו. לחייך.